פרק כ"ז. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ואתה בן אדם, סע על צור קינה. ואמרת לצור, היושבת על מבואות ים, רוכלת העמים אל איים רבים. כה אמר אדוני אלוהים, צור, את אמרת, אני כלילת יופי. בלב ימים גבולייך, בונייך כללו יופייך, בראשי מצניר בנו לך את כל לוחותיים. ארז מלבנון לקחו לעשות תורן עלייך, אלונים מבשן עשו משותייך, קרשך עשו שן בת אשורים מאיי קיטיים. שש ברקמה ממצרים היה מפרשך להיות לך לנס. תכלת וארגמן מאיי אלישע היה מכסך. יושבי צידון וערבד היו שתים לך. חכמייך צור היו בך המה חובלייך. זקני גבל וחכמיה היו בך מחזיקי בדקך. כל אוניות הים ומלחיהם היו בך לערוב מערבך. פרס ולוד ופוט היו וחילך אנשי מלחמתך, מגן וחובה תילו בך, המה נתנו הדרך. בני ערבד וחילך על חומותייך סביב, וגם מדים במגדלותייך היו, שלטיהם תילו על חומותייך סביב, המה כללו יופייך. תרשיש סוחרתך מרוב כל הון, בכסף, ברזל, בדיל ועופרת נתנו עזבונייך. יוון, תובל ומשך, המה רוכלייך. בנפש אדם וכלי נחושת נתנו מערבך. מבית תוגרמה סוסים ופרשים ופרדים נתנו עזבונייך. בני דדן רוכלייך, איים רבים סחורת ידך, קרנות שן והובנים השיבו אשכרך. ארם סוחרתך מרוב מעשייך, בנופך ארגמן ורקמה ובוץ ורמות וחתקות נתנו בעזבונייך. יהודה וארץ ישראל המה רוכלייך, בחיטה מינית ופנג ודבש ושמן וצורי נתנו מערבך. דמשק סוחרתך ברוב מעשייך, מרוב כל הון בין חלבון וצמר צחר. ודן ויוון מאוזל בעזבונייך נתנו, ברזל עשות קידה וקנה במערבך היה. דדן רוכלתך בבגדי חופש לרכבה, ערב וכל נשיאי קדר המה סוחרי ידך, בחרים ואלים ועתודים בם סוחרייך. רוכלי שיבה ורעמה המה רוכלייך, בראש כל בושם ובכל אבן יקרה וזהב נתנו עזבונייך. חרם וחנה ועדן, רוכלי שיבה, אשור, כלמד רוכלתך. המה רוכלייך במכלולים, בגלומי תכלת ורקמה, ובגנזי ברומים, בחבלים חבושים וארוזים במרכולתך. אוניות תרשיש שרותייך מערבך, ותמלאי ותכבדי מאוד בלב ימים. במים רבים הביאוך השתים אותך, רוח הקדים שברך בלב ימים. הונך ועזבונייך, מערבך, מלחייך וחובלייך, מחזיקי ודקך ועורבי מערבך,
וכל אנשי מלחמתך אשר בך, ובכל קהלך אשר בתוכך, ייפלו בלב ימים ביום מפלתך. לכל זעקת חובלייך ירעשו מגרושות, וירדו מאוניותיהם כל תופסי משות, מלאכים, כל חובלי הים אל הארץ יעמודו, והשמיעו עלייך בקולם, ויזעקו מרה, ויעלו עפר על ראשיהם, באפר יתפלשו, והקריחו אלייך קורחה, וחגרו סכים, ובכו אלייך במר נפש, מספד מר. ונשאו אלייך בניהם קינה, וכוננו עלייך. מי חצור כדומה בתוך הים? בצאת עזבונייך מימים, השבעת עמים רבים, ברוב הונייך ומערבייך, העשרת מלכי ארץ. עת נשברת מימים במעמקי מים, מערבך וכל קהלך בתוכך נפלו. כל יושבי האיים שממו עלייך, ומלכיהם סערו סער, רעמו פנים. סוחרים בעמים שרקו עלייך, בלהות היית ואינך עד עולם.